שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הווידאו השבועית של חברת ריידנט לשבוע המסחר המתחיל ב-25 ביוני 2012. על הפרק היום, יש לכם הודעה, כיצד אימייל סורר אחד מגולדמן זאקס מפיל את השוק ביום חמישי ביותר מ-2% ליום הירידות החזק ביותר בכל השנה. מדוע הטבע הישראלית עומדת לזנק בתחילת השבוע ב-10% בוול סטריט, והאם היא שווה קנייה? ניתן מבט טכני מעניין על מצב שוק המניות האמריקאי, ולסיום נראה מה עשו שתי המניות שלנו מהשבוע שעבר, ומיהן שתי המניות החמות של טריידנט לשבוע הקרוב. אז קדימה, מתחילים. אתם כבר יודעים את זה, ואני כבר יודע את זה. החיים במציאות אחרים מהחיים במגרש. בתחרות הכדורגל יורו 2012, שמרתקת מיליוני זוגות עיניים בימים אלו למסכים ולמגרשים, הביסה גרמניה את יוון 4-2 במשחק שנערך בסוף השבוע, וזרקה אותה סופית מהתחרות. ביי ביי יוון. בואו נעבור לגרף 30 דקות ונראה מה קרה בשבוע האחרון בשוק המניות. השבוע מתחיל עם יום שני בוול סטריט לאחר ניצחון המפלגה הדמוקרטית ביוון. וול סטריט מתחילה בירידות קלות אבל ממשיכה למעלה, ויום שלישי יש לנו את הרלי הגדול של השבוע. המפלגה הדמוקרטית והשפויה ביוון, אני מזכירי, בעד צעדים כלכליים ריאליים לשיקום הכלכלה של יוון. כן, גם אם זה כואב וכולל פגיעה בכיס, ברמת החיים ויישום צעדי צנע. ביום רביעי בן ברננקי מעריך את תוכנית האופריישן טוויסט. אם הוא היה מכריז על ה-QE3, אין ספק שהשווקים היו מזנקים. במקום זאת, יש הרבה תנודתיות ביום רביעי עם הודעת הריבית, אבל השוק סוגר יחסית קרוב לפתיחה של אותו יום. וביום חמישי השוק חוטף למטה לאחר שגולדמן זאקס בהודעה בלתי שגרתית ממליצים על שורט במדד ה-S&P 500. אנחנו נלך ונסתכל על זה מאוחר יותר. בואו נלך לגרף הדיילי, נראה איך השוק נראה על היומי, על הגרף היומי. שוק המניות פותח את השבוע האחרון בעליות שערים בימים שני ושלישי, עוברת רמת ההתנגדות ב-134 נקודות, חולף גם על פני הממוצע הנע 50, הממוצע הנע הירוק כאן על הגרף, ונותן את האות הירוק להשלמת תבנית הראש והכתפיים ההפוכה ולהתחלת העליות בשוק המניות. בואו נזכיר את התבנית שדיברנו עליה בשבוע שעבר. תבנית ראש וכתפיים היא בעצם תבנית של היפוך מגמה שהופכת את המגמה הקודמת שהייתה מגמת ירידה. התבנית הזאת הושלמה ב-134 נקודות. ראינו גם בסקירת הוידאו בשבוע שעבר שהיעד שאנחנו נותנים לתבנית עומד כאן ב-141 נקודות. פשוט חישוב עומק התבנית והשלכה של עומק התבנית כלפי מעלה. יחד עם זאת, ביום חמישי אנחנו קיבלנו נר חזק מאוד למטה, נר שלא הייתי מצפה לראות אותו עכשיו, וכעת אני אדרוש מהשוק לחזור חזרה מהר מעל 134 נקודות. בואו ננסה להבין למה השוק בדיוק הגיע ל-136 נקודות ושם נעצר. שני כלים שאתם יכולים בתור סוחרים טכניים להשתמש בהם. נתחיל עם סרגל הפיבונאצ'י. בואו נתחיל עם סרגל הפיבונאצ'י. סרגל הפיבונאצ'י מאפשר לנו, כלי נחמד מאוד שמאפשר לנו להעריך את התיקונים בשוק. אני מותח כרגע את סרגל הפיבונאצ'י מהנמוך של חודש יוני האחרון עד לשיא של השנה בחודש אפריל, ואנחנו רואים בצורה קלה מאוד שהתיקון האחרון בשבועות האחרונים בשוק מגיע בדיוק לדרג השלישי בסולם הפיבונאצ'י, תיקון 61.8%. ולכן הרמת ה-136 נקודות חשובה מאוד במהלך השבוע. אנחנו רוצים לראות חזרה מהירה של השוק מעל ה-136 נקודות. פריצה של ה-136 נקודות בעצם תיתן לנו תוקף לכך שהעליות בשבועות האחרונים הם לא תיקון אלא היפוך מגמה ממשי, ו זה ייתן את הרוח הגבית לתבנית הראש והכתפיים ההפוכה להמשיך ליעד שלה ב-141 נקודות. עוד כלי שאני משתמש בו הוא בולינג'ר בנץ, רצועות בולינג'ר, ואת רצועות הבולינג'ר אנחנו נמתח על גרף הוויקלי, על גרף הוויקלי. שימו לב שאנחנו הגענו לרצועה התחתונה בוויקלי בשבועות האחרונים. זה לא קורה הרבה פעם שעברה שהגענו לרצועה התחתונה, זה היה בחודש אוקטובר, משם קיבלנו רלי לשיא שנתי בכל רלי עליות של 3.5 השנים האחרונות. כרגע זה קרה פעם נוספת בחודש יוני, ומחודש יוני מהרצועה התחתונה אנחנו מתחילים במסע לקו, לחוט השדרה של
הבולינג'ר בנץ, המרכז, הקו הכתום אצלי כאן על הגרף, אנחנו משאירים שם זנב, וזו הסיבה ל-136 נקודות רמת התנגדות בשבוע הקרוב. רמת התנגדות בשבוע האחרון. אם נסכם, דרישה ראשונית, חזרה מהירה מעל ה-136 נקודות, ואז יהיה לנו את התוקף להמשך עליות עד לכיוון 141 נקודות. מהצד השני, רמת הממוצע נע 200, מחזיק בינתיים קצת מתחת ל-132 נקודות. שבירה של ה-131.70, אזור הממוצע נע 200, בעצם יבטל את כל תבנית הראש והכתפיים שאנחנו ראינו. אנחנו נגדיר אותה כפריצת כשל, והיעד הבא של השוק יהיה מסומן כאן בתחתית של חודש יוני, חזרה לבחינה של השפל של שנת 2012. ביום חמישי הגיעה הצניחה הגדולה של השבוע, אז ה-S&P 500 בד 2.25% ועשה מספיק נזק כדי לסיים את השבוע בירידות. הסיבה לירידות? אימייל מגולדמן זאקס. ב-21 למרץ השנה, שימו לב, האנליסטים בגולדמן זאקס הכריזו כי זהו הזמן הטוב ביותר מזה דור להיכנס לשוק המניות. הטיעון של גולדמן היה שמחירי המניות זולים באופן היסטורי בהשוואה לאגח ולקצב הצמיחה הצפוי. עבודת המחקר של גולדמן זאקס נשכחה כבר מאז, אבל היא עשתה הרבה מאוד בז באותה תקופה. ההודעה של גולדמן נשלחה כאשר ה-S&P 500 נסחר סביב אזור ה-1400 נקודות כאן ב-21 למרץ. יום חמישי בבוקר האחרון, קוראי הביזנס אינסיידר נדהמו לקרוא כי הלקוחות של גולדמן זאקס קיבלו אימייל שמייעץ להם לפתוח פוזיציית שורט על ה-S&P 500. נועה וייסברג, ראש קבוצת מניות המקרו של גולדמן, כתבה כי יש עדות כי החולשה בכלכלה תוביל לנפילה נוספת של 5% בשוק. האימייל נשלח ב-10:52 בבוקר של יום חמישי. בואו נעבור לגרף 5 דקות כדי לראות את זה. הנה אנחנו על גרף 5 דקות, 10:52 אנחנו מחפשים את הנקודה, וב-10:52 ה-S&P 500 נסחר סביבה 1,351 נקודות. ההודעה של נועה שולחת את המדד לצניחה של עוד 2% למטה ולסיום בנמוך. אין שום דבר בעייתי מבחינה חוקית או אפילו רשלני בלהיות שורי כל האביב ואחר כך לשנות את התסריט ביום הראשון של הקיץ. רוב האנשים שמחים לתת לגולדמן זאקס אישור מעבר על הקריאה האומללה שלהם לעסקה של פעם בדור שנעשתה בדיוק 4% מהגבוה השנתי. מסחר הוא לא דבר בטוח, אפילו לא אם אתם חדים כמו גולדמן. הדוח הראשון של גולדמן נקרא The Long Goodbye. הוא פורסם כמו סמיילי גדול בכל השוק ושוחרר לכל המדיה, כדי שידונו עליו ב-CNBC ובבלומברג בכל תוכניות הבוקר של אמריקה. האימייל האחרון עם הקריאה הדובית נשלח כאימייל ללקוחות של גולדמן בלבד, והחסר רוח שיווקית שהיינו מצפים אילו החברה הייתה רוצה ליצור את ההד בוול סטריט. האם יש משהו קצת שמנוני בלצעוק קנייה לכל השוק בפומבי בשער העיר וללחוש שורט ללקוחות באימייל בלבד? התשובה אולי פחות סקסית מהשאלה. גולדמן, חייבים להבין, זה הבית של הכוכבים הגדולים של וול סטריט. אי אפשר לצפות מגולדמן לנהל באופן מיקרו את הכותרות שהכוכבים שלה מדביקים לדוחות שהם מוצאים. כמובן ששני הדוחות יצאו תחת החותמת של גולדמן, אבל הקריאה לקנייה של פעם בדור נכתבה על ידי אנליסט בשם אופנהיימר. המלצת השורט נכתבה על ידי וייסברג. הראשון הוא האסטרטג המניות הראשי של גולדמן, השנייה משמשת כראש קבוצת מניות המקרו של החברה. ככל הנראה, לאנשים בעמדות בחירות בגולדמן יש הרשאה להוציא כל דעה שהם מעוניינים תחת נייר המכתבים של החברה, ולחלק אותה ללקוחות על פי שיקול דעת. פעם אחת ללקוחות מסוימים, נבחרים, ופעם בדעה פומבית לכל הציבור. כמובן שהמחקר עצמו של גולדמן היה מעניין רק בגלל שהוא מגיע מגולדמן, מהחברה עצמה, ולא מהאנשים שכתבו אותו, אף אחד לא מכיר אותם. הפצה סלקטיבית ולהגיד משהו אחד ברבים ומשהו אחד מאחורי הקלעים היא לא דבר בלתי שגרתי בוול סטריט. אלו עסקים כרגיל, business as usual. זה בדיוק מדוע זה מסריח. בואו נעבור לטבע. טבע הולכת להיות אחת המניות המעניינות ביותר למסחר בשבוע הקרוב. היא צפויה להתחיל את השבוע בזינוק של 10%. אז מה קורה בטבע החבוטה והאם היא שווה קנייה?
טבע הודיע בשבת על זכייה במשפט הקופקסון נגד מספר חברות שטענו כי פיתחו גרסה גנרית משלהם לתרופה. בכך תרופת הדגל של טבע שובר הקופות, הבלוגבסטר של טבע צריך להגיד, התרופה שאחראית על רווחים של מיליארדי דולרים מדי שנה לחברה הישראלית, זוכה להגנת הפטנט של בית המשפט לעוד 15 חודשים. זה גלגל הצלה חשוב מאוד לטבע. השוק נתן הסתברות של 70% לכך שטבע תזכה במשפט, ולכן במובן הזה החלטת בית המשפט גלומה באופן חלקי במחיר המניה, אבל אלה חדשות מצוינות לחברה. היא צפויה עכשיו ליהנות מתרומה נוספת של 8 מיליארד דולר נוספים לחברה שנסחרת בשווי שוק של 33 מיליארד דולר. מספר אנליסטים מיהרו להעלות את דירוג המניה, את יעד המחיר של טבע ל-49 דולר מעל השיא השנתי. טבע אנחנו יכולים לראות נסחרה באופן שלילי מאוד בחודש מאי ואחר כך בחודש יוני, וטבע כבר אמורה להתחיל היום את ה-gap up לכיוון ה-41, אולי אפילו 41.5 כבר בתחילת המסחר. אם אתם שוראים על טבע, אם אתם חושבים שהרכישה האחרונה של טבע את צפלון, וצפלון אמורה להיות מנוע התרופות האתיות הבאה של טבע, אם אתם חושבים שכל זה הולך לתת value לטבע בעתיד הקרוב וגם בעתיד הרחוק, אולי טבע בהחלט שווה קנייה, למרות שהיא תעלה בתחילת השבוע ב-10%. מה הולך לקרות בשבוע הקרוב בוול סטריט? שטף של הודעות יזרום אל השוק. נתונים על שוק הדיור, על הצמיחה בארצות הברית ועל מדד ביטחון הצרכנים. יש לנו גם מספר חברות בפרופיל גבוה שיפרסמו דוחות, ביניהם מונסנטו, MON, נייקי, NKE, ג'נרל מילס, GIS ו-Research in Motion, RIM. בואו נראה מה המניות שלנו עשו בשבוע שעבר ונלך למניות שלנו לשבוע הקרוב. היה לנו שתי מניות ללונג בשבוע שעבר. המניה הראשונה הייתה אמג'ן, מעל 72 דולר. המניה פרצה למעלה יפה, עשתה ביום רביעי עלייה עד ל-73.75, כלומר דולר 75 בכסף. אנחנו צריכים לממש רווחים ולהיות עם כסף בכיס. המניה השנייה הייתה הרשיז, חברת השוקולדים, HSY, מעל 69 וחצי, תבנית קאפ שראינו בשבוע שעבר. גם המניה הזאת קופצת ביום חמישי, מגיעה לדולר וחצי בכסף, מגיעה עד ל-71 דולר וחצי כסף בכיס, ואנחנו ממשיכים לשתי המניות שלנו לשבוע הקרוב. אז עם ההצלחות של השבוע האחרון, הנה שתי מניות. מניה הראשונה, מניית RYL. מגמות מטבעה נפרסות על טווח זמן רחב, זה מתחיל משבועות ויכול להימשך חודשים ואפילו שנים. מניית ריל נלכדה ברדאר שלנו כמניה שמדגימה מהי מגמה ארוכת טווח. המניה נמצאת במגמת ירידות ארוכה מאוד עוד משנת 2005 ולא הצליחה להרים ראש בשבע השנים האחרונות. המניה הידרדרה מ-83 דולר בשנת 2005 והגיעה עד ל-10 דולר, עד ל-10 דולר ממש בשנה האחרונה, אבל לא לעולם חוסן. וגם המגמה הארוכה ביותר טבעה להסתיים ולהתמוסס כאשר מגמה חדשה מחליפה אותה. ייתכן מאוד שאנחנו רואים כרגע תחלופה במניית RYL החבוטה. המניה על הגרף השבועי פרצה לאחרונה את הממוצע נע ל-200 שבועות, חזרה לבחון אותו לפני חודש מלמעלה למטה והצליחה להתאמך באזור הזה, כרגע היא חוזרת למעלה. על הגרף היומי, המניה משלימה תבנית יפהפייה של קאפ שורית, אפילו קאפ אנד הנדל, ואנחנו נחפש את המניה הזאת למסחר מעל 24 דולר המספר העגול. המניה השנייה, אנחנו נחפש אותה לשורט, וזאת מניית פאסט. פאסט אנחנו אוהבים מתחת ל-38.58 דולר. המניה הזאת הצליחה על גרף הוויקלי לגמוע מרחק גדול מאוד בשלושת השנים האחרונות. למעשה היא הפילה מרמה של 15 דולר לפני 3 שנים, הנה 15 דולר, עד ל-55 דולר, מרחק של יותר מ-300%, אבל כעת המניה צונחת כלפי מטה, ונראה ששנת 2012 מקפלת בקלפים גורל שונה לפאסט ממה שהייתה מורגלת בשנות הסובע. אנחנו כאן אוהבים את ההידרדרות של פאסט על גרף הדיילי, היא מייצרת תבנית של inverted cup, cup דובית, ומתחת ל-38.58, שם נחפש את המניה למסחר בשורט. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר שלכם בשבוע הקרוב, ולהתראות בדוח המניות המניות.